וולקאם לפרק הרביעי והאחרון בסדרה לבד בגיהנום. הסדרה הקריפית שעשיתי באנגליה על הבית הכי רדוף והמסוכן ביותר בעולם, The Ancient Ramin. מי שלא ראה את שלושת הפרקים מוזמן לצפות בהם, הם נמצאים בראש העמוד שלי. זה הפרק הרביעי וזה הפרק האחרון בסדרה, זה הפרק הכי מעניין והכי מרתק לדעתי. כל מה ששלחתם לי, כל הדברים פספסתי בערך 90% מכל מה שנקלט במצלמה. שלחתם לי דמויות, רוחות, דברים הזויים במצלמה שאני לא ראיתי שפספסתי, אספתי את כולם והכנסתי אותם לפרק הזה. שווה לצפות, קריפי בטירוף, באמת אחד הדברים הכי מטורפים שעשיתי. The Ancient Ramin, רמין הישן, הידוע לשמצה בפעילות העל-טבעית האפלה שיש בתוכו. הוא הבית הרדוף והמסוכן ביותר בעולם. הוא נמצא בעיירה קטנה ופסטורלית במערב אנגליה, שנקראת ווטון אנדרייג'. יש מספר חדרים בבית הזה שידועים בזכות הרוע העצום ששוכן בתוכם. הם מדגימים פעם אחר פעם את היכולות הדמוניות שלהם על כל מי שמעז להיכנס לתוכם. במיוחד על כל מי שמעז להיכנס לתוכם לבד. הבית נבנה ב-1145 ושירת כבית מגורים של כומר, כפונדק וגם כבית ציבורי. היום הוא הבית העתיק ביותר בווטון אנדרייג' שבאנגליה. הוא נבנה על אדמה שיושבת על הצטלבות של שני קווי לי, קווים שהרבה אנשים מאמינים שהם מכילים ומזרימים אנרגיה רוחנית גבוהה מאוד. את שני קווי הלי האלו ניתן למפות ישירות אל תוך האתר ההיסטורי סטונהנג', שמאפשר זרימת אנרגיה ישירה לתוך הבית. הרבה מאמינים שהאנרגיה שזורמת מסטונהנג' עוברת בקווים אלו ומזינה את הכוח הפרנורמלי של הנכס. הבית ממוקם בצורה גיאומטרית כמעט מושלמת בין תעלות מים שמקיפות אותו ב-360 מעלות ופותחת פורטל, שער לאנרגיה אפלה. הטרור שהבית הזה גרם לעשרות אנשים התחיל בסוף שנות ה-60. אדם בשם ג'ון המפריס הגן על הנכס מהריסה ועבר לגור בה ביחד עם אשתו והבנות שלו. כבר בלילה הראשון כוח דמוני אחז ברגלו וגרר אותו מתוך מיטתו לאורך המסדרון. אשתו והבנות עזבו את הבית והוא נשאר לגור שם לבד. בכל לילה ג'ון סבל מפעילות דמונית ותקיפות אישיות על הבריאות הפיזית והנפשית שלו. ובכל לילה הוא נלחם כדי לשרוד. הוא התעקש להישאר בבית ולהגן עליו. הוא נהג לישון כל לילה בספה שבסלון עם ספר תנ"ך בידו ולא העז להתקרב לחדרים. ג'ון, ביחד עם עוד עשרות עדויות שהצטברו עם השנים, טען שבלילות הוא ראה את אינקיובס וסקיובס, שדים שהמיתו עליו טרור. אותם שדים נמצאים ברמין עד היום ומענים כל אדם שמעז להישאר בתוך הבית בלילה לבד. בשנת 1500 מכשפה נשרפה על המוקד. מקום המפלט האחרון שלה לפני שהיא נלכדה והוצאה להורג היה באחד החדרים בקומה השנייה של הבית. היום יש לה חדר משלה שנקרא חדר המכשפה. היא רודפת את החדר הזה והיא אלימה כלפי אנשים שמעזים להיכנס למקום המפלט שלה. היא תועדה מספר פעמים. נמצאו הוכחות של כת השטן וטקסי פולחן בכל חלקי הבית, ושלדים וגולגולות של ילדים התגלו מתחת למדרגות ובכמה מקומות שונים בתוך הבית. ג'ון בעצמו מצא כמה מהם שנקברו בתוך הבית עצמו. בין כל הדברים שנמצאו היו גם פגיונות שבורים בתוך השלדים של הילדים, מה שמעיד על הקרבה פולחנית ורצח. רוחות של עשרות ילדים שנרצחו פה צולמו ותועדו מספר פעמים כשהם רצים ומתחבאים בחדרים השונים. החדר של הבישופ נחשב לחדר הרדוף ביותר בבית. אותם אנשים שנשבעו לכנסייה ולעשיית הטוב עשו שימוש בחדר הזה כדי להמיט כאב על האנשים שהם היו אמורים להגן. הבת של עוזרת הבית נתלתה בעליית הגג. האזור הזה ידוע כאזור הכי קר בבית. בתוך חדרי הרמין השונים נעשו במשך השנים גם עשרות טקסים של גירוש שדים וסיאנס. כמות הרוע שהצטברה פה גדולה מדי בכדי להכיל. יש עשרות עדויות מצולמות של אנשים שנדחפו במדרגות, נסרטו, נחנקו ואפילו כמה מהם שחוו דיבוק. הפעילות הדמונית שתועדה בצורה מדעית ברמין העתיק והעדויות האינסופיות של אנשים שהותקפו בבית נערמו עם השנים והגיעו לכמות קיצונית. אם כל זה לא מספיק, הרמין בנוי על בית קברות פגני בין 5,000 שנה וזה הפך את הבית לפורטל, לשער ממנו יוצאת אנרגיה אפלה מאוד.
במשך השנים נעשו בתוך הפונדק טקסי גירוש עדים, רציחות, עינויים, הקרבת ילדים, טקסי מגיה שחורה, סיאנס ועוד פעילות סתנית שהיא גרפית מדי בכדי לשתף. הפונדק צבר כזאת כמות אדירה של רוע שהפכה אותו, בצדק, לבית הרדוף והמסוכן ביותר בעולם. העדויות שהצטברו פה במשך השנים הם עצומים. לא רק עשרות עדויות של אנשים שנפגעו פיזית בתוך הבית כתוצאה מפעילות על טבעית אפלה, אלא גם עדויות מתועדות ומדעיות של הישויות המוזרות שגרות בתוך הבית. דבר אחד בטוח, מה ששוכן בתוך הרמין הוא לא אנושי. האנרגיה המסוכנת שנמצאת בתוך הבית מחפשת בעיקר את הפגיעים, את אלה שיש להם את האומץ להיכנס אליו לבד. הלילה אני נכנס אל תוך גובה האריות, לבד. על פי מה שבעלת המקום אמרה לי, אני הבן אדם היחיד בעולם שנכנס בלילה לגמרי לבד לתוך הרמין, הישר אל תוך הבטן של החיה. חברים, עצירה קטנה לחסות, מיד ממשיכים בסרטון. הסדרה לבד בגיהנום היא בחסות סיימון גלובל טורס, חברת תיירות מדהימה שעוסקת בשני תחומים, בתיירות רגילה ובתיירות מרפא. בתחום תיירות רגילה הם עושים את הכל, טיסות, חבילות, טיולים מאורגנים, טיולים פרטיים, כל דבר שאפשר לחשוב עליו. השירות הוא אישי, הוא פצצה. טסתי איתם ממש עכשיו לאנגליה, עם בריטיש איירווייז, במטוס בואינג 787-9, החדיש. אחת החוויות הכי נעימות שהיו לי, אני נמצא במדינה ה-125 שלי כרגע, באמת אחת החוויות הכי מדהימות שהיו לי. ושימו לב, כל מי שבא דרכי, שמתי לינק מעל הסרטון, כל מי שסוגר חבילה דרכי מקבל $50 הנחה. 30 הראשונים שיסגרו חבילה יקבלו $50 הנחה, שזה מטורף, לא 50 שקל, $50 הנחה. לחברה יש ותק של יותר מ10 שנים, גם בתיירות רגילה וגם בתיירות מרפא. לא רק שהיא עוסקת בתיירות מרפא, היא החברה הגדולה ביותר בארץ לתיירות מרפא לחול. הם עושים הכל, השתלות שיער, טיפולי שיניים, טיפולי קוסמטיקה, הם פשוט מרכיבים ללקוח כל מה שצריך, שזה כולל טיסות, מלונות, מסמכים. הלקוח לא דואג לשום דבר, הוא רק סוגר את הדיל, הם דואגים להכל. היחס הוא אישי, הוא צמוד. כמו שאמרתי, אני יכול להעיד באופן אישי, טסתי איתם פעם ראשונה לאנגליה ואני הולך לטוס איתם עוד הרבה. והם החברה, בין החברות היחידות בארץ שמציעות ביטוח מלא לרשלנות ללקוח. סעיף מאוד חשוב. אז תיכנסו ללינק מעל הסרטון, תנסו אותם, תמלאו את הפרטים, אתם מיד תקבלו שובר הנחה ויחזור אליכם נציג ויסגור אתכם את כל העניינים. אם זה תיירות רגילה, אתם מקבלים $50, 30 הראשונים שיסגרו חבילה יקבלו $50 הנחה. ולגבי תיירות מרפא, ה-20 הראשונים שיסגרו יקבלו 1,000 שקל הנחה. 1,000 שקל הנחה. אז קדימה, תנסו, אני באופן אישי נהניתי, אהבתי, שווה לנסות. ועוד שאלה שאני חייב לענות עליה, אנשים שואלים אותי אם הייתי לבד בבית. הרבה רושמים, לא היית לבד, היה איתך צוות צילום, אז לא. הייתי לבד, אני עושה את הכל לבד, חברים. תודה על המחמאה, שנראה שעשיתי עבודה של צוות צילום, אבל הייתי לבד, לגמרי לבד. ולגבי הרוחות, אנשים רושמים לי שהוספתי דברים, שעשיתי בעריכה, שזה נראה מזויף, בוא אני אערוך לך. חברים, הכל אמיתי, אני לא משחק משחקים, אף פעם לא שיחקתי, אין לי זמן לדברים האלה. הבית הזה, אתם יכולים לבדוק באינטרנט, יכולים להיכנס ליוטיוב, זה הבית הרדוף והמסוכן ביותר בעולם, קוראים שם מיליון דברים, ומה שאני הולך להראות לכם בפרק הזה זה פסיכי לגמרי. דברים ודמויות ורוחות, דברים שנתפסו במצלמה, שום דבר לא מבוים, לא עשיתי שום דבר בעריכה, זה כמו שזה. אני שלחתי את זה גם לבעלת הדירה, ולפי מה שהבנתי היא שלחה את זה לחדשות, לערוץ חדשות באנגליה, אני לא יודע בדיוק איזה, והיא אמרה שיכול להיות שזה ישודר שם. הכל אמיתי אנשים, זה מטורף, תפסתי דברים שתוכניות טלוויזיה וצוותים הפקות גדולות לא תפסו. אתם תראו, זה לא עריכה, זה לא מבוים, זה לא השתקפות של דברים, זה מה שזה, מה שאתם רואים זה בדיוק מה שזה. אז תישארו, מי שלא עשה עוקב שיעשה, הולך להיות מטורף. אני הולך להביא לכם עוד סדרה מטורפת דומה לצ'רנוביל, אני לא אפרט יותר מדי, אבל מי שלא עקב כדאי לעקוב. מנה שעדיין עוד לא יחשיך, אני אהיה פה עד הבוקר. אני נכנס עכשיו כדי להתארגן על עצמי, וזה הולך להיות מטורף. אני נכנס עכשיו כדי להתארגן על עצמי וזה הולך להיות מטורף. בואו ניכנס.
מדי גרפים שאני לא יכול לפרט. הבית הזה רדוף ויש בו שדים, אומרים שיש בו שדים שגרים בפנים. באתי בכוונה שעדיין עוד לא יחשיך, אני אהיה פה עד הבוקר. אני נכנס עכשיו כדי להתארגן על עצמי, וזה הולך להיות מטורף. אני נכנס עכשיו כדי להתארגן על עצמי וזה הולך להיות מטורף. בואו ניכנס. דרך אגב, הרבה שואלים אותי לגבי הגנה, אם נכנסתי, אם יש משהו שמגן עליי, אם הבאתי ספר תהילים או תפילין או כל הדברים האלה. אני לא בקטע הזה. מה שהצלחתי לארגן זה הצמיד הזה, צמיד שעבר טיפול אנרגטי. אני לא יודעת כמה אני מאמין בזה, אבל אני אקח כל דבר שיעזור. זהו, בואו ניכנס. John Humphreys, are you here? If you are here, please turn off the flashlight on the table. I will count to 3. John Humphreys, are you here? If you are here, please turn off the flashlight on the table. I will count to 3. John Humphreys, are you here? If you are here, please turn off the flashlight on the table. I will count to 3. העורב מסתובב לבד, אני לא מאמין. חברים, אני לא יודע אם אתם רואים את זה. העורב מסתובב לבד, אין פה רוח. אני מבטיח לכם שאין פה רוח, הכל סגור. אם הוא עוצר ומסתכל עליי, אני פשוט מתעלף.
Can you tell me my name? John, are you here? Is that... חברים, אני מכבה את זה, אני מצטער. אני מפחד האמת, ונראה לי ששמעתי צעדים למעלה. חברים, אני מכבה את זה, אני מצטער. אני מפחד האמת, ונראה לי ששמעתי צעדים למעלה. חברים, זה החדר של ג'ון המפריס. ואומרים שבחדר הזה יש שד, וצריך לדפוק 3 פעמים לפני שנכנסים. כסימן לכבוד. זה החדר הכי רדוף בבית. אומרים שרוב הפעילות נמצאת פה, בחדר הזה. אני פשוט רואה צל בזווית של העין, לא יודע אם אני מדמיין את זה או לא מדמיין את זה. זה פסיכולוגי, זה לא פסיכולוגי, אני לא יודע, אבל ראיתי כמה פעמים צל שחור. בואו נתקדם לחדר. ככל שאני מתקדם עמוק יותר בתוך הבית, אני מפחד יותר, אני מרגיש יותר לא בנוח. אבל בואו נעשה את ה-SLS שם פעם נוספת. Is there anyone here? הדמות שהייתה פה הנה חברים, אני מקווה שאתם רואים את זה, כי אני רואה את זה, זה יותר מפחיד. עכשיו זה נעלם? הנה חברים, דמות. חברים, זה מדויק, הבית הזה מפוצץ רוחות, אין פה בכלל שאלה. הוא פשוט עומד. ראש, ידיים, רגליים, גוף, הוא פשוט או רוקד או אני לא יודע. Just for confirmation, can you tell me my name? Shy.
Again, can you tell me my name, please? Again. Just for a sign. חברים, שמעתי שי, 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 כמו בית דרקולה, אותו סיפור. אי אפשר להמציא את הדברים האלה. שי, שי. Just for confirmation, can you tell me my name? Shy, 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 shy. Again, can you tell me my name, please? Again. Just for a sign. חברים, שמעתי שי, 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 כמו בית דרקולה, אותו סיפור. אי אפשר להמציא את הדברים האלה. שי, שי. The Americans made 3 films about it. Right. And one's called Incubus, one's called The Entity. I've seen The Entity, yeah. I forget the other one. But that's here in the room. That demon. Right. It's not a ghost, it's a demonic entity. And you're not having a nightmare. This is for real. You're wide awake. So it's no good to say you're dreaming it. You're not dreaming it. You're not even asleep. No, you feel it touching you and stuff. Touching you, the power of an incubus is enormous. A human got no power against it. Right.